שלום לכם, ערב טוב, שבוע טוב. אנחנו כאן עם המשדר המרכזי עד השעה 9. נהיה מיד עם המספרים העדכניים של נגיף הקורונה, עם ההפגנות האלימות ביפו שנמשכות זה שבוע, וגם עם התקריות האלימות בחברון בסוף השבוע האחרון. לפני הכל, אנחנו פותחים עם המגעים להחלת הריבונות שצוברים היום תאוצה בפגישה של ראש הממשלה נתניהו, השרים בני גנץ ואשכנזי, יחד עם השגריר האמריקני דיוויד פרידמן. אבל מסתמן שמתחת לפני השטח מתנהלים מגעים חשאיים בין ישראל לרשות הפלסטינית. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, שלום, ערב טוב. אתה טוב עם הכותרת הזו. נכון. אנחנו מדברים עכשיו על שורת מגעים שאירעו באחרונה, לעתים אמריקאים פלסטינים ולעתים ישראלים מול פלסטינים. אף שמדובר במספר פגישות נפרדות, ישנו מכנה משותף אחד מאוד בולט. אחד, להבטיח את המשך שרידותה של הרשות כגורם אפקטיבי שלטוני, והשני, לדון גם בחלופות לאבו מאזן. אנחנו תיארנו כאן שבאחרונה הרשות הזהירה מפני גיס חמישי, דיברו על זה בכירי הרשות, כן, בטלוויזיה. אנחנו חושפים כאן היום שגם באחרונה, בצל הפרסומים על תוכנית המאה, נפגשו בכירים בישראל לשעברים, מקורבים לראש הממשלה נתניהו, לפחות עם גורם ביטחוני פלסטיני אחד בכיר, והשיחה עסקה בין השאר בצורך בהסדרים ביטחוניים משולשים, הווה אומר, ישראלים, פלסטינים וירדנים. ברקע... בדיונים למעשה על תוכנית החלת הריבונות ודיונים על התיאום הביטחוני בין ישראל לרשות? זו הייתה פגישה, לא הייתי מכנה אותה דיון, זו הייתה פגישה ראשונית, אחת מתוך מספר מגעים שקדמו לה, ובין השאר, ההבנה שהייתה שם זה שהבעיה הפלסטינית איננה יותר לב המזרח התיכון. הפלסטינים שלקחו חלק במסע הזה מבינים שהאמצעי הטוב ביותר מבחינתם להתמודד עם הסיפוח הוא דווקא לדון בסוגיות האלה. ואפשר לומר שבין השאר מנחה אותם הדאגה מקרבות הירושה שמתפתחים ברשות, כן, וגם הביקורת על אבו מאזן. כלומר, נוצר כאן סוג של ציר עוקף אבו מאזן כדי לנסות לייצר סוג של התכנות להסכם כלשהו עתידי מול ישראל? הנה הציר. כאשר ביקר כאן מזכיר המדינה האמריקאי פומפאו לפני כמעט חודש, כאשר ממשלת נתניהו הושבעה, הוא פגש שישה אנשי עסקים ולשעברים ברשות הפלסטינית, בעלי תעודת זהות פלסטינית או ירושלמית, בהם בעלי קשרים למפרץ, מאוד מעניין, בהם שר לשעבר ברשות הפלסטינית, ועוד מספר אישי ציבור, שגם שם נדונה האפשרות, או הצורך יותר מדויק, במנהיגות חלופית לאבו מאזן. כן. ודבר נוסף שנחשוף כאן הערב, בשבועות האחרונים, מאז שאבו מאזן הודיע על הפסקת התאום מול ישראל, נפגשו בכירים ברשות הפלסטינית, בהם אנשי ביטחון בדרגות בחירות, אנשי פתח ממוסדות הפתח, והם דנו בצורך להבטיח את המשך תפקודה של הרשות, גם אם זה אומר שצריך למצב את עצמם כהנהגה חלופית לאבו מאזן או למועמדים מטעמו, כן, אלו שנחשבים לבעלי הסיכוי, גם אם זה אומר תוך כדי תיאום עם ישראל ועם האמריקאים. בפגישה גם נדון הצורך לגבש מסר, לפי דעתי הוא עדיין לא עבר לצד הישראלי, אבל מסר שאומר לא נוכל להתקדם ללא סיוע ישראלי, תאום והכרה. בין השאר דובר שם, וזה מחלט מעניין, בצורך לא להציב חלופה לאבו מאזן, אלא בצורך לאכוף עליו מינוי סגן, מינוי יורש, מתוך מגמה לצמצם בסמכויותיו. וגם להבין לאן הולכת הרשות ביום שאחרי, כי במידה ולא יימצא יורש עכשיו, קרבות הירושה יכולות להיות עקובות מדם. צודקת לחלוטין, לא מדובר כאן במרד, לא במהלך מהפכני, אלא במהלך שנובע מתוך דאגה אמיתית לכך שהרשות צוללת לחלוטין תחת אבו מאזן ותחת יורשיו. בין השאר הוזכרו שמותיהם של מג'ד פראג', כן, ראש המודיעין הפלסטיני, מי שהיום שולט בכל הקשרים של הרשות עם ארצות הברית. אלו באים ואומרים, לא, עכשיו תורנו. כותרת מעניינת מאוד. ברוך ידיד, ראש הדסק לענייני ערבים, תודה רבה לך. תודה. לפני שעה קלה הסתיימה פגישתם של ראש הממשלה נתניהו, השרים גנץ ואשכנזי, עם השגריר דיוויד פרידמן בעניין תוכנית השלום של טראמפ, שעמדנו במתווים האפשריים לתוכנית. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, בפגישה הוצגו מספר מתווים. האם גנץ ואשכנזי התרצו? ערב טוב, ליטל. בשלב הזה אנחנו עדיין לא מקבלים ידיעות מהדוברים, אבל כן, מדובר בפגישה מכרעת בהרכב הזה של נתניהו, גנץ, אשכנזי ולוין, יחד עם השגריר פרידמן.
לפי הדעה רווחת, לעמדותיו של בני גנץ יהיה משקל מכריע מאוד, היות והאמריקנים הודיעו כי הם דורשים שתהיה הסכמה שלו לתוכנית. לפני הפגישה, חשוב לציין, קרא מועצת יש"ע לראש הממשלה לזכור את 2 מיליון מצביעי גוש הימין, ואמרו שוב, כן לריבונות, לא למדינה ערבית. במהלך הפגישה פרסם ראש מועצת שומרון יוסי דגן אמרה קשה נוספת נגד המתווה שהציגו האמריקאים, ואמר, הריבונות היא חלום של כולם, נתניהו לא עושה לנו טובה. עוד הוא אמר כי נתניהו צריך לקבל החלטות ללא רשותן של אומות אחרות, וכי היתרון בהחלת הריבונות עכשיו עם הסכמה אמריקנית מבלי לוותר על 20 יישובים ישראלים. כן. כשבאמת יפעת גורמים ישראלים אומרים היום שהאמריקנים התנו את תמיכתם במהלך בהסכמת גנץ ואשכנזי, כלומר בהסכמה וכחלק מקונצנזוס ישראלי. נכון. במידה ולא תהיה הסכמה, לא נוכל להתקדם לשום מקום. לכן השעה הזו באמת כל כך מכרעת, כנראה דרמה מאוד גדולה מתרחשת מאחורי הקלעים. אנחנו עוקבים עם היד על הדופק ומחכים לפרטים. כן, וכרגע נראה שגם לא יעמדו בתאריך היעד, האחד ביולי, ושתידרש סוג של דחייה, אבל ימים יגידו. יפעת אריאלי, כתבתנו לענייני התיישבות, תודה רבה לך. תודה, ליטל. עכשיו אנחנו איתך, קובי פינקלר, פרשננו לענייני צבא וביטחון. כבר תקופה ארוכה שאנחנו מדברים על ההיערכות הזו של צה"ל לקראת אולי הסלמה סביב תוכנית החלת הריבונות. עכשיו יש לה כבר שם. כן, שחר בהרים. זוהי התוכנית, זהו שמה של התוכנית, והיא, התוכנית הזו מדברת למעשה על 3 מרכיבים. מרכיב אחד שבו מדובר על סיפוח דל מאוד, כלומר של היישובים בבקעת הירדן, היישובים היהודים בבקעת הירדן, גלגל, מסועה וכל השמות שאנחנו מכירים שם, שזה מן הסתם יפגע, כפי הערכת מערכת הביטחון, בכמה וכמה צירים מלבד, מחסומים וצירים. התוכנית היותר רחבה היא בסיפוח של גם שטחים חקלאיים, בעיקר סביב הבקעה ודרום הבקעה, אזורים שמעובדים גם על ידי הפלסטינאים, והיא תגרור הסלמה גדולה יותר, ובמקרה שהסיפוח או המילים, ריבונות, כן. יכללו גם הרבה יותר שטחים, מדובר גם על אש חיה של התנזים שייכנסו, ואז זה סיפור אחר לחלוטין. כשאנחנו יודעים, כשלאורך כל השבוע גם הזכרנו בשבוע שעבר, שבני גנץ עוד לא ראה את המפות, כלומר צהל עוד לא מעודכן במתווה. נכון. האם הדברים השתנו מאז? לא השתנו מאז, אני יכול לספר לך שביום רביעי האחרון, הייתה פגישה מאוד ברמת דרג גבוהה, מאוד חשאית ומאוד עניינית ויסודית, בין הרמטכ"ל, רב אלוף כוכבי, לבין ראש השב"כ נדב ארגמן, עם 2-3 קצינים בכירים מאוד, והם נתבקשו לדון בהשלכות שיכולות להיות. הם הלכו לתרחישי הקיצון. זאת ההנחיה שלהם, זהו התפקיד שלהם. הם לא ראו את המפות כולם לאשורם, כיוון שחוץ מנתניהו ואולי 2-3 אנשים מסביב, אף אחד באמת לא ראה אותם. ולכן כל פעם מדברים על אפשרות כזאת ואחרת, שאם המציאות הזאת תתאפשר בצורה כזאת, תתקיים בצורה כזאת, אז זה תהיה פעולה כזאת. כרגע הם הולכים על עיוור, כמו שאומרים, הם עשו את זה בינם לבין עצמם, לא שיתפו בדיון הזה, לא את ראש הממשלה, אבל יותר מכך גם לא את שר הביטחון החדש, בני גנץ. כן, ונקווה שהדבר הזה יעבור כמו שעברה העברת השגרירות האמריקנית. אתה עוד תחזור אלינו בהמשך, קובי, תודה. עכשיו אנחנו לעדכונים בהתפשטות נגיף הקורונה. 177 נשאים חדשים נוספו אתמול, מאז אתמול בלילה, לצד העלייה בכמות הנדבקים בקורונה בישראל. בשבוע האחרון נוספו 12 חולים במצב קשה. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, שלום, ערב טוב. שלום, ערב טוב, ליטל. תמונת המצב שלך נכון לעכשיו. כן, המשך, אם נקרא לזה, ליטל, בסך התפרצות הקורונה בישראל, או התפרצות מחודשת של הקורונה בישראל. כן. יותר מ-150 חולים חדשים ביום, וכמו שכבר אמר יולי אדלשטיין, קרוב ל-200 חולים חדשים מדי יום של קורונה בארץ. עדיין לא עלייה גדולה או חדה בחולים הקשים או המונשמים, אבל אנחנו גם כבר רואים, כמו שציינתם, כאלה של עלייה במספר החולים הקשים. כן. ואם מספר החולים קשים ימשיך לעלות, אנחנו בהחלט צפויים לאזהרות קשות, ואולי גם לחזרה אחורה
ביציאה מההגבלות והסגר. כן, כשאולי רן ברשותך עדכון על מה שקורה כרגע במערכת החינוך, כי שר החינוך יואב גלנט מודיע הערב שעקב ההשבתה בתקופת הקורונה, שנת הלימודים בבתי הספר היסודיים והגנים תסתיים ב-13 ביולי, אבל עוד אין הסכמה מצד הסתדרות המורים. כן, הוא מודיע גם יותר מזה ששנת הלימודים בחטיבות הביניים בבתי חונים עד כיתה י' כולל תימשך עד סוף יוני, עד סוף החודש, ולא תסתיים ב-20 ליוני כמו כל שנה. כלומר, הוא מודיע להערכת שנת הלימודים לכל הכיתות והגנים בישראל, וגם לחלק מהכיתות המשך בית ספר קיץ עד השישי לאוגוסט. זה חסר תקדים בתאריכים, לא היה מעולם. ארגוני המורים מוחים על כך, אני לא בטוח שזה הרבה יעזור, כי למשל, הסתדרות המורים שמאגדת את רוב המורים בישראל, כבר ככל הידוע הסכימה לזה ואפילו חתמה על זה. עכשיו היא חוזרת בה, או מנסה להגיד שזה לא הוגן מול התיכונים, זה מה יהיה. בתי ספר השנה, אין ספק, יפעלו יותר מכל שנה אחרת עד היום, אלא אם, ואולי משפט אחרון, חלילה, יהיו הגבלות מחודשות סביב הקורונה, ואז זה לא יקרה. כן, כששמענו באמת את החיכוכים האלה בין ההסתדרות למשרד החינוך ולמשרד הבריאות כבר מתחילת השנה, אולי עניין אחרון איתך, מנכ״ל משרד הבריאות היוצא, משה בר סימנטוב, כן. אומר היום כי העלייה האחרונה במספר הנדבקים הפתיע אותו, ושהוא ציפה שנהיה עם רגיעה למשך תקופה ארוכה יותר. נכון, אני חושב שיותר דיבר, אם מותר לי לנחש, יותר מציפייה על תקווה שזה מה שיהיה, רגיעה והתמתנות והמשך התמתנות בנתוני הקורונה ונתוני הדבקות הקורונה. משה בר סימנטוב היום זה יומו האחרון כמנכ״ל משרד הבריאות, ומונה היום, הממשלה מינתה היום את פרופסור חזי לוי למנכ״ל החדש של משרד הבריאות, שאין לו 100 ימי חסד ואין לו גם 100 דקות חסד. הוא נכנס ישר לתוך משבר קורונה מחודש, פרופסור חזי לוי, המנכ״ל החדש של משרד הבריאות. רן רזניק, פרשן הבריאות של ישראל היום, תודה רבה לך. תודה. תודה. ערב טוב. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות ראשונה. מיד אחריה נהיה עם הסערה במערכת הפוליטית והמשפטית סביב פרשת מנדלבליט, וגם עם התקריות האלימות בחברון בסוף השבוע. הפסקה קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, ועכשיו אנחנו עם החשיפה של איילה חסון מחדשות 13, לפיה כחודשיים לאחר שמונה מנדלבליט לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה, פנה עורך דינו ז'ק חן לפרקליט המדינה שי ניצן, וביקש ממנו לשנות את עילת סגירת תיק החקירה נגדו מחוסר ראיות. ביקש מנדלבליט לסגור את התיק מחוסר אשמה. עורך הדין שמחה רוטמן, שלום, ערב טוב. ערב טוב. איילה חסון מטילה את הפצצה הזו, אולי תסביר למי שלא עקב במה מדובר. טוב, אז באמת אפשר לסגור תיק במדינת ישראל בכמה אפשרויות, שהראשיות שבהם הם היעדר אשמה, לא עשית שום דבר רע, הכל בסדר איתך, חוסר ראיות, שזה אומר אין לנו מספיק ראיות להרשיע אותך, או להגיש לסיכוי סביר להרשעה, אז אנחנו לא מגישים את התיק, אבל אנחנו עדיין חושבים שאולי עשית משהו, אבל אין לנו ראיות לכך. והעילה, שהיא עילת סל כזאת, נסיבות העניין בכללותם, אינם, פעם זה היה חוסר עניין לציבור, אבל בפועל זה, נסיבות העניין בכללותם אינם מצדיקות העמדה לדין. כשמנדלבליט בעצם מבקש, שנו את סיבת סגירת התיק לעילת סגירת התיק מחוסר ראיות לחוסר אשמה. לא, אז זהו. אז עילת הסגירה של התיק, מנדלבליט הוא פחות או יותר למיטב ידיעתי האדם היחיד במדינת ישראל שהתיק שלו נסגר ללא עילת סגירה. כלומר, אין עילת סגירה אם את מחפשת ברישום הפלילי. לא הייתה עילה בכלל. אין עילה. מה זאת אומרת אין עילה? כי לא הצליחו להחליט. לא הצליחו להחליט האם זה יהיה חוסר ראיות או נסיבות העניין בכללותם. נסיבות העניין זה קצת יותר חמור. נסיבות העניין זה בא ואומר, אנחנו יודעים שעשית את העבירה, יש לנו גם ראיות לכך, אבל כלל העניין לא, אין אינטרס ממש להגיש נגדך כתב אישום מכל מיני סיבות. עכשיו, האפשרויות הללו הן שתיהן לא טובות למנדלבליט, למרות שבית המשפט כבר קובע בשלב לפני המינוי שלו, שלא משנה מה עילת הסגירה, בין אם היא חוסר אשמה, בין אם היעדר ראיות, בין אם
הוא יכול להתמנות לתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. כלומר, במינוי שלו עצמו, בית המשפט בא ואמר, אני לא נכנס לשאלה הזאת, אני לא קובע מסמרות. כן. אפשר להגיד שבית המשפט אולי קצת הוטעה, כי הוא ראה רק את המכתב של ויינשטיין ולא את המכתב של שי ניצן, אבל אתה יכול להיות בתפקיד היועץ המשפטי לממשלה. מה עושה היועץ המשפטי לממשלה, מנדלבליט, אחרי שהוא נכנס לתפקיד? במקום לעשות את מה שאמר לו ויינשטיין בהתחלה, עילת הסגירה לא מוצאת חן בעיניך, לא מוצא חן בעיניך שאין עילת סגירה, המכתב שלי, מכתב של ויינשטיין המפורסם, השורה התחתונה שלו לא מוצאת חן בעיניך, תגיש בקשה לעיון מחדש, תגיש ערר, תלך לפי הכללים, ערר על החלטה של יועץ משפטי הממשלה זה בגץ. כן. כלומר, אם אתה לא מוצא חן בעיני ההחלטה שלי, אתה גם יכול ללכת לבגץ. שהוא פשוט פונה ישירות לשייניצן. אז הוא מחכה שהוא ייכנס לתפקיד, הוא נכנס לתפקיד, הוא פונה לאדם הכפוף אליו, שי ניצן, ואומר לו, תשנה את עילת הסגירה שלי, תקבע בעצם את עילת הסגירה שלי, כי אנחנו יודעים שאין סטטוס. שי ניצן, במקום להגיד לו, אדוני, אני בניגוד עניינים, מה אתה מבקש ממני בכלל? תפנה לבגץ. זה החלטה גם של יועץ משפטי קודם. תפנה אליה לבגץ. יושב על זה, 8 חודשים יושב על זה, מקיים על זה ישיבות. מה קורה? בסופו של דבר אנחנו יודעים שלא יצאה איזושהי הוראה למשטרה לשנות את תילת הסגירה, כן. אבל נאמר בתגובתו של מנדלבליט לאיילה חסון שהתקיימו ישיבות וגם התקיימו ישיבות וניתנה איזושהי חוות דעת פנימית, חשאית, אנחנו לא יודעים מה כתוב בה, שבעצם אומרת, כן צריך לשנות, כלומר שי ניצן חוזר בו מעמדתו פתאום, עכשיו כשמדובר בבוס שלו, כשזה לא היה הבוס שלו, הוא חשב שחוסר אשמה לא מתאים, פתאום הוא חוזר בו ואומר שחוסר אשמה אולי כן מתאים, שינוי דעה מעניין בפני עצמו, כן. אבל אנחנו, בגלל שאנחנו כפופים לך, אנחנו לא נעשה את זה פורמלית, זאת אומרת, אנחנו עושים את זה כפול. גם עסקנו בנושא שאסור היה לנו לעסוק בו בגלל ניגוד עניינים, וגם אנחנו מסתירים את זה מהמשטרה ולא מוציאים להם חוות דעת סופית. כל ההתנהלות הזאת בתוך הפרקליטות ובין היועץ המשפטי לממשלה לבין הכפופים אליו, מאוד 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 בעייתית. יש פה ניגודי עניינים על גבי ניגודי עניינים. ניגודי עניינים וריח רע ממערכת שאמורה להיות נקייה ונקייה מכל רבב. והיום, כשאנחנו מסתכלים על זה בפרספקטיבה, ואנחנו יודעים שאולי חלק מהמעורבים הופיעו אחר כך ברשימה המאוד מאוד מאוד מצומצמת של מי מנדלבליט מוכן שיהיו ממלא מקום פרקליט המדינה, אז אנחנו כבר באמת מגיעים למסקנה שיש משהו מאוד בעייתי בתוך הפרקליטות. כי בעצם, וזה היה אחד מה... דברים שכולם תמהו, מה פתאום מנדלבליט אומר שיש בכל הפרקליטות רק אדם אחד שמתאים להיות ממלא מקום פרקליט המדינה? אם היה המעורבות של האנשים האלו, ואחר כך הרשימה קצת גדלה, באותם ישיבות סודיות שהתנהלו, שבהם הוחלט גורלו של מנדלבליט, אנחנו נמצאים בסיטואציה כבר הרבה הרבה יותר בעייתית, אפילו ממה שכבר ראינו. כן, אין ספק, ואני רוצה לצרף לשיחה את מתי טוכפלד, הפרשן הפוליטי של ישראל היום. שלום, ערב טוב. ערב טוב. מה התגובות במערכת הפוליטית לחשיפה הזו? קודם כל, הדברים הם אפילו מתקשרים לדברים הרבה יותר חמורים, כי עורך הדין רוטמן דיבר על המינוי של ממלא מקום פרקליט המדינה, סאגה שבעצם חשפה לעינינו לראשונה את האינטריגות ואת כל ה... ובעצם את המפלגות או את הקבוצות שנמצאות בתוך הפרקליטות. ראינו את זה כאשר מונה הפרקליט הלא נכון מבחינתה, מבחינת הגוורדיה השלטת עד היום, אבל אפשר להשליך את זה הרבה יותר. אנחנו יודעים ששי ניצן הוביל קו מאוד מאוד ברור בכל מה שקשור לחקירות נתניהו, ומנדלבליט לא ממש היה שם בהתחלה. כן. האם באיזשהו שלב מנדלבליט הרגיש שהוא נסחט על ידי שי ניצן, שאגב עדיין מחזיק באותו צו איסור פרסום נגד הדברים שהוא בעצמו מוקלט של מנדלבליט, כן, ואשכנזי. ראיית הזהב. ועכשיו אנחנו רואים עוד נדבך, כלומר מה שנחשפה היה לחסון, זה עוד דבר, עוד עניין שמנדלבליט בעצם הביא לפתחו של הכפוף אליו, את מה שגם יקבע את גורלו, העתידי של מנדלבליט, הוא רוצה להיות שופט, והוא חייב שהדבר הזה יסתדר. כן. השאלה אם באמת הדבר הזה יכול להוביל לאיזשהו משבר קואליציוני, אנחנו רואים הערב את שר הביטחון, בני גנץ, מגיע לסיור במשרד המשפטים, מה... נכון. האם העיתוי הזה קשור? הוא מגיע, כן, הוא מגיע כמובן בעיתוי הזה, הוא מגיע יחד עם שר המשפטים, הוא מגיע לא כשר הביטחון, אלא כראש הממשלה החליפי, mm-hmm. והשניים, ההצהרות שאנחנו מכירים מאותו מחנה, לשמור על עצמאות בית המשפט ועל עצמאות הפרקליטות וכל הדברים האלה שאנחנו מכירים. אם תשאלי אותי אם הדבר הזה יוביל לבחירות כן או לא, אני לא יודע. נתניהו בכוחו עדיין, וודאי שלפני הקמת הממשלה, היה יכול לפטר את מנדלבליט, רק בגלל הדברים שנחשפו כבר אז, הוא לא עשה את זה. עכשיו זה כבר הרבה יותר קשה, הממשלה
היא כבר פריטטית ושוויונית וכולי, ועכשיו הדבר הזה הרבה הרבה יותר קשה, ורואים שנתניהו לא הולך לעניין הזה, ואנחנו גם לא רואים מהלכים אחרים, לא צמצום מעמדו של היועץ המשפטי, לא חלוקת התפקידים, תובע כללי, יועץ משפטי, כל הדברים שהיו על הפרק, בממשלה הזאת אי אפשר לעשות את הדברים האלה, נתניהו ויתר על כל הסוגיה המשפטית והרפורמות במשפט, ובבית המשפט, כאשר הוא הלך לעיסוק הזה של ממשלה. אם הוא עכשיו יפרק את זה וילך לערוצים אחרים, זה אנחנו לא יכולים לדעת. כן, ואולי עניין נוסף שהיה על הפרק היום, משמר בתי המשפט הגיש תלונה למשטרה בעקבות מכתב איומים שהונח בתיבת הדואר בביתה של שופטת העליון ענת ברון, אך לא פירט מה נכתב בו, פרט לתוכן שפל. מתי, המערכת הפוליטית מגיבה לפרסום הזה, וגם ראש הממשלה. נכון, גם ראש הממשלה מגיב, וגם כמובן במחנה השמאל מגיבים, והם מאשימים את ראש הממשלה. כנראה, אין לי מידע מה כתוב באיום הזה, אבל כנראה שזה בכלל לא קשור לא להסתה של הפוליטיקאים נגד שופטים, ולא קשור לרפורמות כאלה ואחרות, או צמצום מעמד בית המשפט וכולי, אלא כנראה עניין של עבריינים שנפגעו אישית מהשופטת הזאת ככה. או שכן או שלא, אנחנו לא באמת יודעים. כלומר, אנחנו כן רגילים שכל ביקורת על בית המשפט נתפסת מיד כהסתה. מהסתה. אז פה באמת יש הסתה, אבל לא קשור אם היא לא יודעים אם היא פוליטית או לא, זה כמובן לא מפריע לשמאל לקבוע שמדובר בהסתה, שבאה מימין, באה מראש הממשלה. נתניהו עצמו גם הוא מגנה את כמובן את הדבר הזה. אני חושב שכל המערכת הפוליטית כולה מיישרת קו עם זה שאסור לאיים על שופטים. כן, שמחה, איך אתה תופס את הדבר הזה? טוב, זה באמת, נראה לי אפילו קצת מגוחך להגיד שאסור לפגוע בשופטים, זה ברור שאסור לפגוע בשופטים, זה לא על זה הדיבור, אני חושב שיש פה אבל קו מאוד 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 בעייתי, ואנחנו תמיד רואים את זה בעיתו, יש איזשהו משבר פוליטי, נקרא לזה כך, למפלגת בגץ או למפלגת המשפטנים, וישר צצים בהצמידו מאבטח לה, הצמידו מאבטח לה. הבעיות במערכת המשפט הן יסודיות ועמוקות. מי שינסה לטטא אותם מתחת לשולחן, יגלה אותם, חשיפות כמו של אילה חסון שראינו, ובדברים אחרים. נפגעים מזה פוליטיקאים, נבחרי ציבור, אנחנו רואים את זה. כן. חוסר התפקוד של מערכת המשפט נפגעים, גם האזרח הקטן, האנשים שהדין שלהם מעונה, אנשים שלא זוכים למשפט צדק. שאגב, נזכיר שרק בחודש שעבר הייתה שופטת ענת ברון, זו שפסקה לא להרוס חלקית את ביתו של המחבל שרצח את דביר סורק, זכרונו לברכה, לצורך העניין. בוודאי, אבל אני אומר, זה בנושאים הפוליטיים שאנחנו קוראים עליהם כל הזמן, ההתנהלות הבעייתית במערכת המשפט ובפרקליטות. הדברים האלו, אנחנו רואים אותם ונחשפים אליהם כשמדובר בסוגיות פוליטיות, או כשמדובר בראש הממשלה, או מדובר בנושאים אחרים. האזרח הקטן שמגיע למערכת צדק ומרגיש שהוא לא מקבל צדק, נמצא בתסכול, אנחנו רואים את זה בהרבה מאוד מקומות, גם במקומות שהם באיסור פרסום בכלל, בדלתיים סגורות, כמו בתי הדין למשפחה, בתי הדין לעבודה, כל מיני דברים כאלו. כן. מערכת המשפט חולה, והנאום של גנץ שדיברת עליו, ושר המשפטים, והצורה שבה הם מדברים, הם לא מביאים פתרון לבעיה. ההתגייסות האוטומטית להגן על המערכת, מפני איומים צריך לטפל, אנשים שמאיימים לפרוע צריך לטפל. אנחנו גם כנראה, שמחה, לא נראה פתרון לבעיה בממשלה הנוכחית. חמור מאוד, חמור מאוד, ומי שמחושב שכך הוא מגן על מערכת המשפט, הוא לא מבין שכך הוא הורס את מערכת המשפט. כן, אני רוצה ברשותכם להספיק גם עדכונים פוליטיים, גם הריבים בתוך הליכוד נמשכים, אחרי הריב של ברקת וקץ בוועדת הכספים לפני כשבוע היום. שר האוצר ישראל קץ מתקוטט עם יושב ראש הקואליציה מיקי זוהר, ואומר כי החוק של זוהר האוסר על חברות האשראי להיכנס לתחום הביטוח לא יקודם. אז אני רוצה לשאול אותך, מתי, מה ההשלכות של ריבים כאלה בתוך הקואליציה? קודם כל, שר האוצר הוא הפך לשק החבטות. הוא מקדם רפורמה שקשורה כמובן לטיפול בקורונה. שר חדש, אבל במשק שנמצא במצב של משבר. וישראל קץ יודע שזה מבחן מאוד משמעותי בשבילו. אם הוא יקנה עכשיו, אם הוא ישבר עכשיו, אם הוא יקנה ללחצים עכשיו, ככה תראה כל הקדנציה, והוא כמובן לא מוכן לזה, ולכן ראינו אותו מגיע לוועדת הכספים בשבוע שעבר, בהפתעה. הוא עזב דיון אחר, הגיע לוועדת הכספים, ועשה סדר, וקבע שלא עושים שום שינויים ברפורמה שלו. אז זה היה משה גפני, יושב ראש הקואליציה, זה היה כמובן ניר ברקת, שמאוכזב שהוא בעצמו לא בתפקיד שהובטח לו. לא קיבל תפקיד שר. וגם בשס שרצו להכניס כל מיני שינויים. וצריך לומר, מתחת לפני השטח כל הזמן מבעבעים קרבות הירושה ביום של אחרי נתניהו. בדיוק. עכשיו, מיקי זוהר, אני לא יודע אם להגיד אם הוא שייך לקרבות הירושה, זה יותר ברקת, אפשר להגיד זה יותר שייך אליו. מיקי זוהר יש לו עניין אחר, הוא רוצה לקדם שינוי בתוך הרפורמה הזאת של ישראל קץ. קץ לא מוכן לשמוע על זה. גם בגלל שהוא רוצה ללמד שלא משנים שום דבר שהוא עושה
שוב אמרנו, זה הספתח שלו, זה המהלך הראשון כשר אוצר, הוא לא רוצה שינויים. דבר שני, יש פה עלויות, עלויות תקציביות, והוא אומר, אין בעיה, אתם תעשו לי שינויים. הוא אומר למיקי זוהר, אתה תעשה שינויים, אני מושך את הכל. לא יהיה סיוע לעסקים בכלל, גם אלה שיקבלו עובדים חזרה, לא יקבלו את התמיכה מהמדינה, יבואו אליך בטענות. זה השיח שמתנהל כרגע. כן. וכמו שאמרת, הצד השני הוא כמובן הרפורמה שמנסה מיקי זוהר בתחום של הביטוח. וההתקדשות הזאת... בזמן קריטי של העברות תקציב. מאוד קריטי, ואנחנו נמצאים בשבוע שהוא מאוד קריטי גם לרפורמה הזאת, וגם לנושאים פוליטיים אחרים, כמו החוק הנורווגי, שכחול לבן טובים מראש הממשלה. כן. כל הדברים האלה שהיינו, חשבנו בשבוע שעבר, שהם אוטוטו רק טכני, להצביע ולגמור עם זה, כי הם כבר התחילו לרוץ. גם שם יש סחבת. הכל תקוע עכשיו. מתי טוכפלד, עורך הדין שמחה רוטמן, תודה רבה לשניכם. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה, מיד חוזרים. חזרנו, כבר שבוע שביפו מציתים פחי אשפה, עצים וכלי רכב והמונים מפגינים ברחובות. הכעס של התושבים מופנה כלפי עיריית תל אביב, שמבקשת לבנות מעון לדרי רחוב על שטח שהיה בעבר בית עלמין מוסלמי. אנחנו רוצים לעבור עכשיו אליך, הלל ביטון רוזן, כתבנו. כרגע הפורעים שם מאיימים להחריף את ההפגנות או שיש רגיעה? ערב טוב ליטל, אנחנו נמצאים כאן ביפו ממש מאחוריי, בית הקברות המוסלמי אל יסייף, כמו שהתושבים המוסלמים ביפו קוראים לו. כרגע, לפי מה שאנחנו רואים, גם מהתושבים וגם מה שאנחנו שומעים מהם, יש איזושהי כוונה להרגיע את הרוחות, לפחות הערב. זאת בנוסף לדיווח של תפילה המונית שאמורה להתרחש כאן. כמובן, המשטרה כרגע לא לוקחת סיכונים. קצינים בכירים מאוד נמצאים כאן בשטח ונפגשו עם חלק מהפעילים המבוגרים יותר של המועצה המוסלמית ביפו. הם כרגע האנשים שמובילים את אותו עניין מחאתי, בנוסף לפלג האסלאמי. ואם אמיר הצלם יוכל להסיט את המצלמה שלו ממש כאן עכשיו, גם חבר הכנסת סעדי וגם חבר הכנסת טיבי נושאים כאן נאום לעשרות פעילים מוסלמים מבוגרים יותר. הצעירים הם אלה שנעצרו, הצעירים הם אלה שביצעו את ההצתות, והדבר הזה ככל הנראה צפוי לחזור. המחאה, לפי מה שאומרים כאן אנשי הביטחון, גם ההבטחה של עיריית תל אביב יפו וגם השוטרים שבמקום אומרים, אנחנו מוכנים לכל תרחיש, שקט יענה בשקט, זאת סיסמה שאנחנו מכירים אותה מהפרות סדר אלימות, גם במשולש. אז הללים תוכל להכניס אותנו לדברים שאומרים שם אותם מנהיגים ערבים, הם מנסים להרגיע את השטח, מנסים לייצר עוד מהומות, מה הם אומרים שם כרגע? כן, אז... השיח כרגע הוא מתון ממה שאנחנו שומעים, אך יחד עם זאת, כמו שאני דואג להדגיש, כוחות הביטחון פרוסים כאן בכוחות מתוגברים, והם ערוכים להתגברות של מחאה אלימה שכבר הייתה כאן בימים האחרונים, לא לוקחים סיכונים. יחד עם זאת, יש ניסיון לתושבים הוותיקים יותר של יפו המוסלמים כן להרגיע את השטח, כי בסופו של דבר חשוב לזכור, בית המשפט מתיר לעיריית תל אביב לבנות את אותו בית מחסה למחוסרי דיור, שבסופו של דבר אם בית המשפט ועיריית תל אביב נחושים בדעתם, הדבר הזה יתבצע. הדרך היחידה שנשארה להם זאת בטח לא מחאה אלימה, וזה מה שהם מבינים. לכן יש איזשהו ניסיון, אולי הפעם באיזשהו דין ודברים והבנה, להגיע להסדר מול עיריית תל אביב יפו. הללה ביטון רוזן, תודה רבה לך על העדכון הזה. אנחנו ננסה לשוב אליך גם בהמשך. תודה. בבקשה. סדרת אירועים אלימים בחברון במהלך סוף השבוע. המשטרה זימנה לחקירה ארבעה קטינים שעל פי החשד היו מעורבים בתקיפת תושב העיר שחולץ בידי לוחם גולני. אנחנו מתחילים עם העדכון שלך, קובי פינקלר. נראה שהמחווה הזו של לוחם גולני לא ממש ריצתה את הפלסטינים, שמאוחר יותר תוקפים עמדה צהלית. נכון, אז קודם כל יש לשבח את הפעילות של הצבא ושל החייל, וגם הרמטכ"ל עושה את זה, זה לא דבר שבשגרה. אנחנו זוכרים את המילים הקשות של אייזיקוט כנגד אלאור עזריה, והפעם מתייצב רב אלוף אביב כוכבי ומשבח את פעילותו של החייל, וזה לא דבר שבשגרה.
סך הכל הרבה מאוד פעילות שצהל נעשית בתחומי יהודה ושומרון, וכאן כאשר המתכ"ל אומר את הדברים הללו, זו מעין אמירה ומאוד מחזקת גם את החיילים. אם נחזור לאירועים כפי שמצטיירים, מדובר על תקיפה של פלסטיני שהולך באזור שבין מערת המכפלה לבין שוק אברהם או שכונת אברהם אבינו, סמוך למתחם שם, ואז אותם חסידים, כך הם מוגדרים, מיידים אבנים, מקללים את אותו פלסטיני, לאחר מכן גם מתגרים בה ומתחילים לרדוף אחריו, הוא מתחיל לברוח, החייל מבחין שיכולה להיות גם סכנה לחייו, עוזב את העמדה שלו, לוקח על עצמו אחריות ומנסה לחלץ אותו, הוא למעשה מחלץ אותו, בסופו של דבר הפלסטינאים תוקפים גם את החייל וגם את העמדה של צה"ל. כן, אז נמצא איתנו כאן עורך הדין איתמר בן גביר, אתה מייצג את המשפחות של אותם... חלקם. של אותם צעירים, חלקם, אנחנו רואים את קטע הוידאו, מה הגרסה שלהם למה שקרה שם? רואים את קטע הוידאו, אבל אסור להתבלבל בחברון, כי קטע הוידאו לפעמים יכול להיות ערוך ו... לפעמים מבושל. אני יכול לספר לך על עצמי, לא פעם כשאני עולה במערת המכפלה עומד איזשהו ערבי, זורק אבן ואז מוציא מצלמה ומתפללים שהתמונות שאת תקבלי כאן במערכת בירושלים, זה איתמר בן גביר עם חליפה, זורק אבנים, אף אחד לא יספר לך שזרקו לפני. כן. אותו דבר כאן, יש טענה כאן, לפחות של חלק מהאנשים, שהערבי הזה הוא לא איזשהו ערבי תמים, קורבן, מסכן, אלא אדם אלים שפגע בהם, שתקף, שניסה לתקוף, ואז איזשהו אירוע תגובה. יש גם עוד אירוע שכבר באשר אליו, אתם הקרנתם, שוחררו העצורים שם, הם נעצרו ובשבת בבוקר שוחררו בתנאי הרחקה, ושם הייתה טענה שהם זרקו אבנים, והם מספרים, זרקו עלינו אבנים, החזרנו. אז מה שאני אומר, לפחות בשלב הזה, כשאנחנו עדיין לא יודעים את התמונה המלאה, חכמים יזהרו בדבריכם. שמה הם אומרים לך, אבל מה הטענה שלהם? שהייתה תקיפה שלו לפני כן? הטענה, אני אומר עוד פעם, הטענה בשני האירועים שקדמו לאותם אירועים, אירועי תקיפה ואירועי זריקת אבנים של ערבים. והיות ואני מכיר את המציאות בחברון, אני חייב להגיד שהטענות האלה לא רק שלא משוללות כל יסוד, אלא בדיוק הפוך. אנחנו רואים אותם הרבה מאוד פעמים באירועים בשטח. כשהיום אנחנו מתבשרים, איתמר, שיש מעצרים נוספים בגבעת האבות. נכון, נכון. מעצרים נוספים בגבעת האבות ממש לפני שעה. אני חייב לומר לך שהמשטרה כבר, זה נשמע כאילו היא מאבדת את האשתונות ועוצרת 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 הריקה כדי להוכיח לתקשורת, לרצות את השמאל. הנה עצרנו, הנה תפסנו. עוד מילה, את יודעת מה על החייל, כי במהלך היום כל הזמן ניסו להגיד, וואי, הם חיילים ותוקפים חיילים. אני כמובן לא מאשים את החייל, אבל הוא ראה את האירוע מהעמדה שלו, ויכול להיות שהוא ראה חצי אירוע. אנחנו בחברון מחבקים את חיילי צהל, אוהבים את חיילי צהל, שאני חוזר באחת לפנות בוקר, או בשתיים לפנות בוקר לבית, הדבר הראשון שאני עושה אחרי שאני מכנה את הרכב, זה הולך למקרר, מוציא להם פירות, יש עמדת שמירה כמה עשרות מטרים מאיתנו, וככה עושים כל תושבי חברון, אנחנו אוהבים את החיילים, אבל לפעמים החיילים רואים חצי תמונה, וזה לדעתנו מה שקרה במקרה הזה. כשאני חושבת, עורך הדין בן גביר, אם דיברת על אותן מצלמות שמוצבות בחברון, אולי צריך להיות מודעים אליהן ופשוט לא לפעול בצורה הזו כדי לא לגמור את הלילה במעצר. נכון, אבל ליטל, כשאת מדברת על בעיקר בחורים צעירים, אבל אגב לא רק, תגיד לך, את חוטפת אבן, אז לפעמים יש כאלה שלא רוצים לשתוק. משפט אחד, אבל כי אמר כאן קובי דבר נכון ומעניין. לאלאור עזריה לא נתנו גיבוי, אבל לחייל הזה כן נותנים גיבוי. אני לא יודע, משום מה, יש לי תחושה שהמערכת הצבאית לא מגבה מספיק את מה שצריך לגבות, ולפעמים מגבה את מה שלא צריך לגבות. אמרת. כן, תודה רבה לשניכם שהייתם איתי, תודה. אנחנו ממשיכים לעניין הבא. מחר בערוץ 20 נביא חשיפה ראשונה של הרובוט החדשני של רפאל, המשפר את טכנולוגיית הביות של הטילים. אולי לפני שניפרד ממך, קובי, אתה היית שם במפעל, ומה ראית? קודם כל, השם שלו, קוראים לו רובוט הקורונה. למה רובוט הקורונה? כי לקחו על עצמם אנשי רפאל, בזמן הקורונה, בזמן שלא יכלו היו לפתח דברים אחרים, למרות שכולם עבדו שם, פיתחו שם רובוט שמסוגל היום לבדוק את כל ראשי הביות של הטילים שמייצרת רפאל, ובראשם, בלי מילים מפוצצות, את אותה מערכת, אותם טילי תמיר, אותם אלה שמשוגרים על ידי מערכת כיפת ברזל, כאשר אנחנו מסיעים, נוסעים עינינו לשמיים, רואים את השובל. הרובוט הזה בודק אותם, בודק כל דבר שעין מזוינת רגילה שלנו, בן אנוש, לא מסוגלת לראות, והם עושים את זה בהצלחה גדולה. כן, האם יש לנו את הדברים מתוכה? אחרי שדיברנו, הסברנו, סיפרנו, בוא נראה גם שזה עובד. יש גם תקלות? רק האלה ששתלנו במיוחד בשבילך. יאללה. יאללה. אז בואו נסתכל. אז מה שאנחנו רואים פה זה מכלולים של טיל גיל
שגמרו את תהליך ההרכבה שלהם. מה שעושה הרובוט הוא מצלם אותם מכל הכיוונים ובודק באמצעות תוכנת בדיקה שנכתבה פה על ידי אנשים שלנו ברפאל, בודק שבאמת המוצר יוצר לפי איך שהיה צריך להיות מיוצר. במידה והוא מוצא איזושהי תקלה, תכף תוכל לראות במסך מה התקלה שהוא מצא. כאמור, הכתבה הזו שלך, קובי, תשודר מחר במלואה במהדורה. תודה רבה. אנחנו יוצאים עכשיו להפסקת פרסומות קצרה. מיד חוזרים. חזרנו. בבית החולים סורוקה נקבע היום מותה של רואן אלקרנאווי, בת 27 מרעת, שעל פי החשד הוקטה בידי בעלה בעודה בהיריון. אלקרנאווי הגיע בליל חמישי לבית החולים סורוקה בבאר שבע כשמצבה אנוש, ובשישי נקבע לה מוות מוחי. שלושת הילדים של בני הזוג, בני 5, 8 ו-9, הועברו בינתיים לחזקת בני משפחתה. על פי נתונים שנאספו על ידי ארגון מנהל הרווחה ברשויות המקומיות, מתחילת שנת 2020 נרצחו 11 נשים ותינוקות, ומספר התלונות על אלימות במשפחה נמצא במגמת עלייה בחודשים האחרונים. גופה של אדם בן 75 נמצאה במצב של ריקבון ברחוב גולומב בחיפה. מתנדבי זק"א שטיפלו בזירה סיפרו, זהו מקרה מזעזע ומחריד. המנוח הוא גלמוד, בן 75, גר לבדו, וכשהגענו לזירה מצאנו את גופתו על הרצפה בחדר האמבטיה. הריח היה נורא והמראות היו קשים מאוד. ככל הנראה, הוא נפטר כבר לפני כמה חודשים. קרוב משפחה הזעיק את המשטרה ואת כוחות הכיבוי שפרצו לדירה. כן, אנחנו ממשיכים... שהוא נכתב על הדלת, אבל צערי הרב, נתקלנו במחזה מאוד מאוד קשה. אני לא יכול לפרט מה שראינו, אבל אנא ממכם, תושבי חיפה יקרים, דפקו בדלת, יש הרבה אנשים עררים, דפקו בדלת, שאלו מה נשמע, תלפנו, אם אתם לא יכולים, תלפנו לזק"א. לזק"א, הוא ידאג לטלפונים כל יום לבן אדם. תשמרו על החברים שלכם, על תושבי חיפה היקרים. עכשיו אנחנו עוברים למהומות בארצות הברית. בעיצומו של גל המחאה בעקבות מותו של ג'ורג' פלויד, תקרית קטלנית נוספת שבה נהרג אדם שחור בידי שוטרים מסעירה את הרוחות בארצות הברית. צעיר בן 27 נורה למוות בעיר אטלנטה שבג'ורג'יה אחרי שהתנגד למעצר ונאבק בשוטרים. מפקדת משטרת אטלנטה כבר הודיעה על התפטרותה. ההפגנות פרצו באטלנטה וסניף רשת מזון מהיר הוצת. בתיעוד ממצלמות האבטחה נראה האיש בורח משני שוטרים תוך כדי שהוא מכוון אקדח טייזר שחטף מהשוטרים לעבר השוטר שנמצא במרחק כמה צעדים מאחוריו. אולי נוכל לראות את הסרטון. השוטר שולף אקדח ויורה בצעיר שנופל על הארץ. הוא פונה לבית החולים בעיר, שם נקבע מותו. יורם אטינגר, מומחה ליחסי ישראל ארצות הברית, שלום, ערב טוב. שלום, ברוכה. כאוס מוחלט, מפקדת תחנת המשטרה באטלנטה מתפטרת. ראינו במיניאפוליס אנשים שסגרו שכונה שלמה והופכים אותה לסוג של אוטונומיה ללא כניסת משטרה. לאן הולכת ארצות הברית? מדובר פה להערכתי על חבית חומר נפץ שמצטברת כבר הרבה שנים, והיא אגב משפיעה על כל העולם. העולם נבנה על ידי כך שיש ארצות הברית חזקה עם כוח הרתעה. האירועים בחודשים האחרונים מכרסמים אנושות בכוח הרתעה האמריקאי. זו בשורה מצוינת לכל מיני כוחות פורעי חוק, בין אם בטהרן או במקומות אחרים. וזה גם משפיע עלינו ועל המזרח התיכון. כשאפשר להגיד באיזשהו מקום שגל הקורונה הזה, שהביא איתו שם בארצות הברית משברים כלכליים חריפים, עודד אנשים לצאת לרחובות, לבזוז חנויות, להרגיש שאפשר לעשות הכל בשל המצב הכאוטי גם כך. אין ספק שלאותה חבית של חומר נפץ נזרקים לאחרונה מספר רימונים מאוד מאוד משמעותיים, אבל האחד שאולי רחוק מהכותרות זה המשבר המתמשך של הערים הגדולות בארצות הברית. בעשרות השנים האחרונות, במיוחד בעשר שנים האחרונות, ישנה הגירה גדולה מאוד של אמריקאים מהעיר הגדולה לעיר הקטנה ולפרברים של העיר הגדולה, אבל אל העיר הגדולה
נשאבים מהגרים מהעולם השלישי. דבר שמחריף את המאבק המסורתי בארצות הברית בין העיר הגדולה, שאגב בחרה בהילרי קלינטון בבחירות הקודמות, לבין העיירות והערים הקטנות שהם בחרו את הנשיא טראמפ. שהשאלה היא באמת האם אותן הפגנות אלימות יועילו או יזיקו לטראמפ בבחירות הקרובות? לעניות דעתי אף אחד לא יודע היום. הסקרים הם מאוד מאוד חיוביים לג'ו ביידן, אבל גם היו חיוביים מאוד להילרי קלינטון. עד לדקה האחרונה לדעתי קשה יהיה לומר מי הוא המנצח, אבל אין ספק שהבחירות שמתקיימות בחודש נובמבר יהיו משאל עם לא על הטוען לנשיאות אלא על הנשיא עצמו, והשאלה האם הוא יצליח לשכנע את הציבור האמריקאי שאפשר לסמוך עליו יותר מאשר על ביידן בכל הקשור להחזרת חוק וסדר. כן. האם הוא יצטרך לשכנע שהוא האדם המתאים להחזיר את הכלכלה למקום שהייתה רק לפני 4 חודשים, שיא של כל הזמנים, והאם הוא יצליח לשכנע את הציבור שהוא יכול לצמצם את המכה הבריאותית, הרפואית של הקורונה. וכמובן, הנושא הזה הוא פתוח עד ממש יום הבחירות. כן, כשנשאלת השאלה גם האם הוא יכול להבטיח שהוא יכול להביא לרגיעה כשהוא בעצמו בטוויטר לא בוחל באמצעים, נכנס באנשים, כלומר גם הוא לא כל כך מנסה להוריד את גובה הלהבות. השאלה מה דרוש להורדת גובה הלהבות, בניגוד להרבה מאוד דיווחים, פה לא מדובר בעיקר על הפגנות שקטות. יש גם הפגנות שקטות, אבל בעיקר, וראינו את זה באטלנטה, אמנם הרגו אחד מתושבי אטלנטה, שחור, שזה דבר חמור, אם כי עדיין נמצא בבדיקה, אבל מה בין זה לבין שריפת חנויות ועסקים באטלנטה? שמנסים גם הם להתקיים אחרי משבר הקורונה, צריך לומר. כלומר, מדובר פה על כוחות שלמעשה מעוניינים למנף את הטרגדיה של אותן משפחות כדי להוציא את טראמפ מהבית הלבן. יורם אטינגר, תודה רבה לך. תודה. תודה. שנה אחרי ההצהרה על הקמת היישוב החדש רמת טראמפ, כאות הוקרת תודה על תרומתו של הנשיא האמריקני, היום עברה החלטת ממשלה להקמת יישוב חדש ברמת הגולן, רמת טראמפ. חיים רוקח, ראש מועצה אזורית גולן, שלום, ערב טוב. שלום וערב טוב גם לכם. כן, אז הכרזה על יישוב חדש הוא תהליך שבדרך כלל לוקח כמה שנים טובות, ולמעשה קיבל זירוז מראש הממשלה. בהחלט כן. מה תוכל לספר לנו על היישוב החדש הזה? מי יהיו התושבים הראשונים ביישוב? אז אני אגיד כך, לפני שנה עמדנו ברמת טראמפ, באמת, אני אישית התרגשתי מאוד וברכתי, כמו שאומרים, בשם ובמלכות, שהחיינו, קימנו, הגיענו לזמן הזה, שאנחנו מקימים יישוב חדש ברמת הגולן, אחרי למעלה מ-20 שנה שלא הוקם יישוב חדש. והיום, באמת, בזירוז משמעותי של ראש הממשלה בנימין נתניהו, ובניצוחו של מנכ"ל משרד ראש הממשלה, מר רונן פרץ, היום עוברת החלטה השנייה ותקציב בצידה. התקציב מיועד להקמת שכונה זמנית של 20 מגורונים ברמת טראמפ כבר בחודשים הקרובים, ואנחנו הולכים לקלוט תוך מספר חודשים כ-20 משפחות שכבר הכנסו את רמת טראמפ, ומהמגורים הזמניים הם יעברו למגורי הקבע שלהם, שגם כן כבר בסיוע של משרד השיכון נמצאים בשלבי הכנה. אז מה באמת לוח הזמנים? מתי באמת יהיה שם יישוב קבע של ממש? שוב, תוך כ-3 חודשים, 4 חודשים, אנחנו מצפים שכבר ייקלטו ראשוני המתיישבים לשכונה הזמנית, בתוך זמן של כשנה כבר יקומו הבתים ממש, ואנשים יעברו לבתי הקבע. כשאני חייבת לשאול אותך, חיים, ישראל הרי הפכה את רמת הגולן לחלק מישראל לפני שנים רבות, למה לא מיישבים יותר את הגולן? למה אנשים לא מגיעים לגור שם? רק 18,000 איש בכל השטח העצום הזה. אז באמת, תראי, אני כשנכנסתי לרשות המועצה לפני שנה וחצי, שמתי לי יעד אחד בלבד כיעד של המועצה,
וזה הכפלת האוכלוסייה ברמת הגולן תוך עשור. הממשלה החדשה שקמה, חדשים כישנים מכל בני הקשת הפוליטית, אני מאמין ב-100% שירתמו למשימה הזאת, ואנחנו נצליח להכפיל את האוכלוסייה תוך עשור, זו התקווה שלי. יש לזה הרבה משמעויות בתשתיות, בעבודה ואלף ואחד דברים, אבל אני מאמין באמת שהממשלה שהוקמה תסייע לנו להגיע ליעד הזה. כן, רמת טראמפ, מי שרוצה להגיע ולגור, רק 25 דקות נסיעה מקריית שמונה וקצרין, חיים רוקח, ראש מועצה אזורית גולן, תודה רבה לך. תודה רבה לך. זהו, אנחנו סיימנו, מיד אחרינו הפטריוטים עם ינון מגל, המשך צפייה נעימה, שבוע טוב ולהתראות.